מקום בלט, ידינחוי. אני מקווה שזה אני שקור מהתחת, אחי, אני קונה לאכול. אני שיקור, אני אוכל עכשיו את הנודלס הזה, שכולם אוכלים פה מהרחוב לכפית. ושרון אומר שזה טעים. נראה כמו שיניים תטבות וכל מיני ירק ונבטים. אנשים פה מלא אוכלים את האוכל הזה, אני לא לבד אומר. התחיל לי כאבי בטן לפני שאכלתי. שם לכם זאת. אני לא יודע מה אני הולך לאכול, אבל אני רעב. 3 בלילה. ליאור גם פה לא מבין מה הוא אוכל, אתם יכולים לראות אותו. זה אוכל שלשולים, איפה אתה אותי? תסתכלו, יש הרבה אנשים שאוכלים בשולחנות שפתחו מול החנויות שבבוקר פותחים. עולם שלישי, תמתינו לתוצאות. טוב, המנה הגיעה, אנחנו לא יודעים מה קורה פה, אני רק יודע שזה בקר ולא חזיר, זה בקר. שרון המליץ על המנה הזאת. תראו, הוא אוכל משהו לבן כמו מדוזה, אבל שנייה, לפני שאני טועם, אני נותן יש פה גם מקלות של סינים. מה, לא טעים? אני חייב לטעום. אלא טעים לא. אני חייב לטעום, אבל זאת המנה בעיקרון, עם תוספות של שיניים תטבות וכל מיני ירק. אני תכף אוכל, אני אגיד לכם מה קורה. טוב, תראו, אני אוכל. הבקר עובר. טעים. זה, אני עוד לא יודע, זה מדוזה נראה לי. זה אטריות ביצים. אטריות ביצים זה אמור להיות. אטריות אורז או ביצים, לא יודע. אבל זה גוד. וואלה טעים. אני לא יודע למה ליאור אומר שזה לא טעים. זה, אני לא יודע מה זה, אבל בוא נטעם. 2 million people see me now. I don't know why this. אני אנסה, אבל בכל זאת. נפל. יש איזה טעם של גומי. אבל טעים? וואלק עובר. תראה, זה חזיר. עובר. זה לא חזיר, זה בקר. זה חתיכה של חזיר. אני ביקשתי בקר. אם זה חזיר, זה בשוגג תופה. לא, זה חתיכה של חזיר. טעים? אבל הולך. עכשיו בואו נבדוק את השיניים התותבות האלה, אם זה הולך. אני יכול להיות בלוגר נראה לי. בואי נטעים אחי, זה טעים. טעים. בואו נבדוק את הנענה הזה, הוא נענה נראה לי. וואלה, יש לו טעם של מנטה. כן אחי. הולך. בום! אני אמשיך, תראו, העליה זה הרס לי את כל הטעם, אז אני לא אוכל אותו יותר, אבל זה טעים. צריכים להבין, לכל צופיי, 2 מיליון פיפל בגוגל צופים בי, אז 2 מיליון see me now. This. זה לא לייב בטיקטוק, מה 2 רואים אותך עכשיו? זה טעים מאוד. שטוב. לייב בטיקטוק אתה עושה. הבקר, ליאור טוען שזה חזיר, אבל אני ביקשתי בקר. אמרו לי בקר, ביף. טעים, הולך. אני יכול להגיד לכם, זה מאוד הולך. זה מאוד מאוד טעים, אני תופס מהם, אחלה ארוחה. שרון, כל הכבוד לך, זה מאוד טעים לי.
אולי אני קור מדי בשביל זה טעים, אבל באמת טעים לי. אני גאה לאכול את זה. אין פה ספק שמשהו פה לא נראה לי כמו מדוזה, אבל זה האמת טעים. תבקש קולה. תבקש אחי, תראה אותו לידך, הנה. דבר, man. I want cola. Yeah, one. You want? One. One cola, one water. Thank you. באמת טעים. אז יקיריי, ילדיי היקרים, לא להסס, אפשר לאכול, גם אוכל של עולם שלישי. הוא מאוד מאוד טעים. אני חייב לציין, מאוד טעים, גם אם אני רעב ושיקור קצת, אבל הוא מאוד טעים. טוב. גם זה נראה כאילו משהו מוצר, אבל זה באמת טעים. פעם ראשונה שאני בתאילנד, ואני ממש נהנה, הוא לא מסתכל ימינה שמאלה, אני מסתכל על עצמי, לדאוג לי ולאכול. זה פינוקים קצת. אוהב אתכם, שיהיה לכם רק טוב. זה משהו חשוד. אני לא יודע מה זה, אבל זה כמו גומי כזה, תראה. ביצה אחי. לא, זה לא ביצה בכלל. זה גומי כזה, משהו כמו סחוס, אני לא יודע. זה חתיכת עצם של משהו, אבל זה מאוד טעים. תראו, תשמעו, עם השיניים הטובות האלה, זה ממש הולך. כאילו, נסתדר. יש גם את הנבטים האלה, שאמא עושה את זה בתוך סלטים, וואלה, באמת טעים. אני נותן להם ציון 7, כי אני רעב, אז זה 7. אבל ככה, אפשר לאכול, אפשר, תן לי את הנודס מאוד מאוד טעים. אני מרגיש מספיק בתוך הפה, זה אני חייב להגיד. שפכתי על כולם את הקולה פה, על השכנים שלי, שפכתי את הקולה. רציתי להראות לכם שיש פה עוד תאילנדים איתי שאני אומר להם תודה רבה, אבל עשיתי את הפדיחה שלי, לא משנה, אבל באמת האוכל משביע, טעים, הכל טוב, אני לא יודע, תסתכלו, ליאור סובל, ליאור סובל פה. הוא לא מתחבר אל האוכל, אבל האוכל מאוד טעים. יכולים לראות, יש פה מנה ממש ממש גדולה לכל האנשים. ממש טעים. אני מתרשם מזה, כי אני אף פעם לא ישבתי לאכול אוכל תאילנדי מעגלה. זה לא חנות, זה עגלה באמצע רחוב, ותתפלאו, בשעה 3 בלילה עמוס אנשים פה. אני חושב שהבלוג שלי יכול לתפוס המון. יש פה גם קולה, הצטרפתי עם זה עם קולה, קולה טובה. זה קוקה קולה, אני לא יודע אם זה מקורי או לא, אבל עובר. אין פה ספק. ירדן היפה שלי וטליה והדר שרואים את זה כרגע, יונתן אני לא יודע, הוא החברה שלו, אמא עייפה כבר, אבל אני חייב לציין שסבעתי. אין פה ספק, שיניים תותבות, נראה עיגולים פה, לא יודע מה קורה פה, אבל באמת, באמת טעים. שקדוש ברוך הוא יסלח לי אם זה משהו אחר. אני ביקשתי בקר, זהו. טוב, האוכל די טוב, אמנם 70% טעים לי. עשיתי פה כמה פדיחות קלות. לא מאמין ש70%, לפחות 95%. אני באמת אוכל לך, לא, אני אומר, רואה עליך שאתה נהנה, אחי. הילדים לי צוחקים עליי, הם לא מבינים שזה טעים. רואים עליך שאתה נהנה, אחי. ציבור, אנשים פה זוללים את כל האוכל הזה. אני חייב לצלם לכם, תסתכלו, יש פה אנשים שאוכלים. אין פה עניין, אין תערכות. חנות פה סגורה, לא קשור לחנות הזה בכלל. שמו שולחנות פה כאילו באישור הסולטן, אני לא יודע מי. אבל באמת טעים לי. תקשיבו, נודלס, תאילנדי, זה אוכל לא רע. אני חייב לציין זאת. הופה, נפל לי, אני לא מסדר על מה לאכול את זה, אבל
הולך. באמת טעים. גם העיגולים לא מובן, אבל הבקר, אומרים שזה בקר, ליאור טוען שזה חזיר, אבל אני ביקשתי בקר, אם זה לא, זה בסוגק, אני לא אעשה. אבל טעים. כאן בסוגק, עם קולה, ומסתדר, זה מפיג את כל הטעם. גיליתי פה שיש עוד תוספות למיניהם של כל מיני לא תשים יותר מדי, אתה לא יודע מה זה. אני לא יודע מה זה, זה נראה לי חריף יותר. בוא נבדוק את הצד השני. זה שמן, תעזור. זה סוג של שמן, זה אולי משהו לא מובן, אבל אנחנו צריכים לנסות את מה שהקדוש ברוך הוא משרה לנו לאכול. אני מערבב עכשיו, אם אתם יכולים לראות, באמת טעים. משהו פה לא מובן בארוחה הזאת, אבל תבינו, 2 מיליון people see me. גם אתם רואים, אז בוא נטעם. חריף. האדום הזה חריף, ספייסי. בגלל שאני תימני, אבל ממש חריף. שנייה, אני צריך לשתות. אם הקולה זה יותר חריף, אסור לשתות קולה, אני ממליץ מים. תביא את המים. החריף שלהם הוא יותר מדי חריף. אבל אני מאמין שאני אקום אחר חדש. וואו, חריף. וואו. אני אמשיך את זה, אבל אני על 7%, 5%, אבל זה שדעו, אם נגמר הסוללה, או שאני מת, או שזה היה טוב, אבל זה טעים בכל זאת, עם כל החריף. אני ממליץ לירדן במיוחד לאכול את זה, היא אוהבת דרום קוריאה, הם על אותו קונספט, של האוכל הזה. הטיל... ליאור בחריף. אני יודע, אחי, שמת כפית וחצי, אחי. שמתי הרבה חריף, לא, קולה לא מצטדר, אז נחזור אל המים. תקשיבו, שורת התחתונה, איך שאני מבין, עולם שלישי, לא עולם שלישי, המזרח הוא אוכל שיכול להסתדר עם האוכל שלנו. מה פתאום, בחיים לא. 0%, אחי. 0%. תקשיב, כל השפים אוכלים את האוכל הזה. איזה שפים? לומדים על יש לך בבית אישה בוכרית, מבשלת אוכל כמו שצריך. לא קשור. אתה אומר מתערב אותו דבר, תעזוב. לא קשור, בוכרים זה בוכרים. המזרח, שפים הולכים ללמוד את האוכל המזרח. תקשיב, אין מה להשוות בין אוכל בוכרי לדבר תראו, הזה. הם אמנם התקמצנו על הבקר. יש לי פה כל מיני כדורי גומי, אני הראיתי לכם כדורי גומי, אני לא יודע מה זה. סורי. יש פה אנשים לידי ואני דופק רפסים וזה לא נעים. אבל תקשיבו, זה עובר איפשהו, זה משהו לא מובן, אני צריך להבין מה זה. זה אומנם מזכיר אשך של איזה חיה, אבל אני ממחר הולך לטעום הרבה מאכלים תאילנדים, כי זה איפשהו, אני אוריד את הדבר הזה כי זה לא נראה לי, אבל אני אמשיך עם הנודלס. זה טעים. טוב, אז שיהיה לכם ערב טוב, בלילה טוב. אני צריך לשתות מים חריפים פשוט. ילדים שלי, אני אוהב אתכם. יש צבא. נדבר מחר. יאללה ביי. אבל כל המסתדר בסוף. כי זה מתוק, חמוץ, חריף. תראו, ביקורת הם יקבלו 3 כוכבים, אין פה ספק, לא 5. אבל
שעה 3 בלילה אחרי וודקה הדבול, יכול להיות בסדר. שכחתי רק לברך, אבל אוכל טעים. איפשהו טעים בסוף. בסוף אסור, כל הצחוק, המדוזה הזה טעים, זה נראה כמו מדוזה, אבל זה נודלס. הולך, אני סבעתי. ליאור, משהו קורה איתו, אני לא יודע. הוא לא אוכל כלום. הוא אומר שזה לא נראה לו. אבל תשמעו, הכל טוב, לילה טוב. אני סיימתי הרבה מהארוחה ביחס לליאור, צלחת שלי ריקה. יש פה אנשים שעדיין אוכלים וטעים להם. אין לי מושג כמה זה עולה לי, מאמין 50 בת, 60 בת, משהו כזה, 6 שקל כל הארוחה הזאתי. אבל ויש פה אנשים שממש מתענגים על הארוחה עם מקלות של סינים אוכלים, כמו שאתם רואים. אני לא רוצה להיכנס לתוך הצלחת של אנשים אחרים כי זה לא יפה. אני על 3% סוללה, ליאור כמו רוטוויילר רעב שלא יודע מה לעשות, עומד לאכול. עכשיו גם אם הוא ימצא המבורגר או שווארמה אני שבע, אני באמת שבעתי, יהיה לי טעים. אני שמח שצפיתם בי, ילדים יפים שלי, אני מאוד מאוד אוהב אתכם ונשתמע מחר, אתם ממש על הכיפאק. אני רק אבדוק מה הנזק של הסכום פה.